טוב, רשות הקהל הקדוש, ברוך השם, צריך עדיין להמשיך להתפלל להחלמה. אבא, ברוך השם, משתחרר לגמרי הביתה. וזאת השם, כן, זאת השם. הלוואי, הלוואי. נותן כוח. תגיד לו שמתגעגעים אליו. כן. הוא מתגעגע אליכם יותר. בסדר. או, זה רעיון. בלייב, תביא אתה פה, תשב, ונעביר ישירות. טוב, ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ולכה רפך בעבדך כי כמוך כפרעה. מה כתוב פה? יהודה יודע שהוא היה המלך, המלך של האחים, וגם הוא היה, הוא הערב את הנער. אז הוא ניגש, הוא הראשון, הוא הראשון, שניגש ואף אחד לא ניגש אחר, כי כתוב, פסוק אומר באיוב, אחד ואחד ייגשו, אחד מול אחד. אחורי כולם צריכים לקפוץ. זה דבר עכשיו הולכים לקחת את בנימין. אז כל העשרה אחים, פלוס בנימין, היו צריכים לעמוד ולדבר, לא. אבל יהודה ניגש, כי הוא הערב. והוא בא ולכן כתוב, זה המדרש אומר, שהוא הכין את עצמו לתפילה, למלחמה ולפיוס. דורון לא זה פיוס. אז מה, איפה פיוס? כתוב פה בי אדוני. ועוד דבר, מלחמה, כי כמוך כפרו. אני יכול עליך, אבל פרו ביחד. ועוד, הוא אומר גם אני, מה אתה עכשיו? אתה הסגן, הסמנכ"ל של מצרים. הסגן של המנכ"ל. של פרעה. אני גם בארץ כנען, מי הרב הראשי שם? זה אבא שלי, יעקב אבינו. ואני הסגן שלו. אז אני עכשיו ניגש לדבר איתך, כמו שאומרים, בגובה העיניים. אנחנו עכשיו שווים. שווה בין שווים. אבל יש בעל שם טוב שאומר שחודש הזה, חודש טבת, זה תיקון למעלה כעס. אם אנשים כועסים, בחורף, יוצאים בתוך הבית, משעמם, זה מדליקו את החימום, אפילו החלון לא פתוח, אז יש טבע הדברים. אז עולים הגזים למעלה, מתחילים להתעצבן. זאת אומרת, הבעל שם טוב, זה מי שמגיע אליו כעס, יגיד את הפסוק הזה, בגלל השאלה, ויהודה ואומר, בי אדוני, דבר נא. פסוק שאומר את המילים האלה, בי אדוני, דבר נא, זה מרגיע את הכעס. כי יהודה כעס מאוד. מאוד כעס, הנה גם נפל לנו בחודש טבת עכשיו, וגם המעשה היה שם, אז. אז הוא מאוד כעס, והוא בא, אבל מה? הוא הרגיע את עצמו, ידבר נא. אין נא, אלא לשון בקשה, נכון? והתחנן, מה כתוב שם פרשת והתחנן? אברה נא, והראה. הוא רצה להגיד אפילו והראה נא. אז ברוך הוא אמר לו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, אל תגיד הרבה נא. לכן אנחנו אומרים, הושענא רבה, דיברנו על זה, נכון? הושענא, הושיענא, זה הרבה נא, נא, זה בקשה. לשון תחנונים. אז הוא יכין את עצמו גם, זה פיוס. בי אדוני, ידבר נא. כמוך כפרו אמרנו, זה מלחמה. לתפילה, מה לדבר ומה לצדק. שאומר קודם, מה נדבר ומה נצדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך, איננו עבדים לאדוני. אז הוא אומר, אותו דבר, אז יהודה הודה, לשון הודעה. כמו שהוא הודה במעשה של תמר, אז גם כאן הוא הודה על מעשה של מכירת יוסף. מה נדבר ומה נצטדק? שמצאת את עוון עבדיך, אתה יוסף, כן? מצאת את העוון שלנו. לכן הוא ביקש ממנו מכילה. אז זה נקרא גם פיוס. וגם תפילה. נע זה גם תפילה. אמרנו נע זה לשון תפילה. וגם שאומר מה נדבר ומה נצטדק. מה זה תפילה? זה סליחות. מה אנחנו אומרים בסליחות? מה נדבר ומה נצטדק. נכון? אז זה גם פה עשה סליחות. טוב. ועוד דבר. אז למה הוא ניגש? אמרנו דווקא הוא כשהוא היה רב על יוסף. ומה השכר שלו היה? שהוא לקח ערבות יותר מכולם. ראובן ניסה לקחת ערבות, הוא לא הלך לו. אמר ליעקב, את שני בני תמיד, אבל שלא הלך לו. מה כן הלך? אצל יהודה. אבל הוא צריך לקבל לזה שכר. אדם שחתם ערבות, טוב, שלושה דברים, תיזהר, אל תהיה ביניהם, אחד מהם, אל תהיה ערב. למה?
זה עוד דבר, גם אל תשב באתרה. לכן הרבה אנשים לא רוצים לשבת פה אתרת נדרים, אתה רואה כולם ברוכים. איך שזה זה, באים ב-12 ורבע בסליחות. הרבה אברזה מעלה הכי גדולה לשבת. מה? הרבה אברזה מעלה הכי גדולה לשבת. כן, זה סך הכל אתרת, כן, פה. איזה אנשים, מה נודרים פה כבר? נכון? איפה אפילו שם אני לא נמצא פה. אף אחד פה לא מבטיח כלום. פה, הרבה. הנה הוא, הוא. זה ניזור גם כן. מה אתה אומר? אז נכון, אז הוא היה מגן. נכון, יפה. למה שינית את המקום? בעצם לא, זה תוך דלת אמות, בסדר. כל פנים... לא, לא, לא תשב שם, אל תתרח. בוא תשב לידי. בקיצור, אז אומר, אז יהודה דווקא לקח ערבות. אז מה קרה שהוא לקח ערבות? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר ליהודה, אתה מסרת לעצמך על בנימין, ואני אתן לך את בית המקדש. בית המקדש איפה היה נמצא? הוא בין כתפיו שכן. נכון, יש מטה יהודה ויש מטה בנימין, שני מועצות. שניהם צמודים. מטה בנימין זה כל הצד המזרחי וגם הדרומי, הצפוני. ויהודה זה יותר דרומי. אבל בית המקדש נמצא בין שני הכתפיים, בין פה לפה, אז זה גם, נכון שזה שייך לבנימין, יהודה רב לבנימין, אבל הוא זכה יהודה לקבל את הר ציון. כתוב, הר ציון שייך ליהודה. ויבחר השם את הר ציון אשר אהב סלע. בית המקדש שייך לבנימין, הוא עצמו יותר בחלקו של בנימין. יבוא ידיד, בן ידיד, בחלקו של ידיד. מי זה ידיד? ידיד השם ישכון. לבטח, מי זה ידיד השם? זה בנימין. אז לכן, בית המקדש נפל בחלקו של בנימין. אבל הר ציון שייך ליהודה. לכן, אתם יודעים, הר ציון לא נפל. בזמן מלחמת השחרור, זה נשאר. למה? זה שייך ליהודה. יהודה זה גבורה, זה נשאר עם עם ישראל. זה יותר חזק. טוב, אז הוא קיבל שכר על זה, על שכר של ערבות. תארו לכם מה זה. עוד דבר. הוא אומר... אמר לו יהודה, למה אתה לוקח את בנימין לעבד? הרי מה אמרנו לך? עלינו עבדים לפרעה. אנחנו נהיה עבדים. במקום לקחת עבד אחד, תיקח פה 10. למה אתה מוותר על 10 עבדים? אלא מה? סימן שאתה סתם, יש לך פה איזה מזימות, מזימות לא טובות. לכן, דע לך, אנחנו לא מוותרים. אתה עכשיו לוקח משהו שהוא לא כדין. כי אחד שבא לשלם בבית משפט, מוכן לשלם, אנחנו מוכנים כולנו לשלם, אתה לא רוצה. טוב, עוד דבר, כתוב, יש מדרש שאומר, יהודה השפיל עצמו לפני יוסף. זה התיקון גם, שהוא מכר אותו לעבד, שם שמיים סבבו, שהוא הולך ומדבר ומשפיל את עצמו, אומר, אני אהיה בשבילך, רוצה להיות לך לעבד. אז כתוב שם, אמר רבי ברכיה בשם רבי לוי, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה השפלת את עצמך לפני מישהו יותר קטן ממך. לא, כמה שיהודה היה גיבור, המדרש אומר, יש מדרש שמעריך, שהוא נתן צעקה והכל נשמע בית פרעה, ושבר להם את השיניים רק מהצעקה. זה היה בום אלכוהולי זה היה שם, כן? יהודה היה חזק מאוד. בכל זאת, הוא לא היה רגיל להשתמש בכוח שלו. איפה שצודקים, אז הוא מוריד את הראש. הוא צדקה ממני. היה לו הרבה ענווה ליהודה. וזה היה, לכן היה ראוי להיות מלך. כי דווקא הוא, שהוא הולך משפט צדק. אז הוא בא עכשיו והשפיל את עצמו. ולא בא ישר נכון שהיה לו פה טענות. אבל בכל זאת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יבוא אתה, בגלל שהשפלת את עצמך, בחלק של בנימין, אתה, באי המקריב ביום הראשון, מי היה המקריב? קראנו עכשיו, נחשון למטה יהודה. אז לכן אתה תהיה הראשון שתקריב קורבנות בבית המקדש. לכן גם נחשון, הוא הראשון שקפץ, אתם מחפשים נחשון, נכון? יחידת נחשון. מה נחשון שישר קפץ? למים וים סוף. אז לכן, זה הזכות של יהודה. טוב, הלאה, בואו נמשיך. ידבר נא. יש כתוב, הפסוק אומר בנחום, איך קוראים למצרים, אתם יודעים? יש לה עוד שם. מינו אמון. מה? אמון
המון מינו, בפסוק כתוב מינה המון. אז זה ידבר נח. יש לה שם של נח, נכון? ככה החכמים שהיו גרים במצרים, הרב בן שמעון, היה גם הרדבז הגר במצרים, הארי, רבנו הארי הגר במצרים, נכון? כל הגדולים גרו במצרים, אפילו מרן רב עובדיה יוסף, זה, מה, הרבה היו חותמים, מינו המון. היו חותמים שם על התשובות שלהם, תשובות, המעריקש גם, היה גר במצרים, הגינת ורדים במצרים. יש שאלה איך מותר לגור במצרים, הרי התורה אמרה לנו כמה פעמים, יש לנו שש פעמים, שאסור לחזור, שלוש פעמים כתוב, שלא לחזור למצרים. ומי שהולך למצרים עובר בכמה לבים. אז הם שאלו איך הרמב״ם היה במצרים, איך הדבס כותב, אומר גם אני קבעתי ישיבה במצרים, אבל זה היה על דעת לחזור לארץ ישראל. הם היו אנוסים לבוא לשם, על פי כל מיני לוצים שהיה, והיה שם קהילה יהודית גדולה. אבל נראה שהם לא גרו בדיוק במצרים, היו גרים באלכסנדריה, או היו גרים בחלק הדרומי של מצרים, שזה שייך לארץ גושן. ושאומרים שעליו אין איסור בתורה. ולכן, עם ישראל שישב במצרים, אולי ישב במצרים הקשה, וירבת הארץ ממש, אלא ישבו, כמו שנראה שיוסף מבקש איפה הם ישבו, בארץ גושן. גושן הוא פחות, התומה הולכת ומתחזקת. נכון שהיא מתחילה במצרים, אבל שם כמה שיותר בפנים, יותר צרות. לכן, אחרי זה סיני היה אצל ארץ ישראל, אז החזירו אותה, אנחנו כמה שפחות מצרים. אז אומר, טוב, אז אומר עוד דבר. אומר לו, יהודה, תשמע, שיודע הנכדים של מי אנחנו? אנחנו נינים של שרה אמנו. עכשיו תשמע, יש פה, מתחיל לספר לו היסטוריה. הייתה אישה אחת שקראו לה שרה, ובעלה אברהם. וזה אנחנו נינים שלו, זה סבא רבא שלנו. סבא של אבא שלנו. הוא הגיע למצרים, פרעה עיכב אותה לילה אחד, רק את שרה, אישה. אתה יודע מה קרה לו? איזה נגעים גדולים, איזה זה. תיזהר, עכשיו אתה הולך להקף פה 11 חבר'ה. אתה יודע מה יקרה לך פה בלילה? אולי יודע שזה גם סבא שלו, כן? אבל מה אתה עושה פה? תיזהר. אז אומר, ולכן, תיזהר. גם יותר מזה, אבא שלנו יכול לקלל אותך. הוא משתמש בקלף הזה. בטעות הוא אמר מילה על אשתו, על רחל. איש אשר ימצא, שימרו את הטרפים אצלו, לא יחיה. תראה מה קרה, אתה רוצה חס ושלום שגנומך יקרה כזה דבר? לכן, תיזהר. וזה העניין שאמר לו, זה, וכל שכן בשביל בנימין. שבנימין חביב אצל אבא שלו, איך כתוב? חופף עליו כל היום. מה זה חופף עליו כל היום? כל היום ההשראה של אביו עליו. ועשים העיני עליו, איך אני יודע התערב, ועשים העיני עליו, שאני העיניים, זה הכי חזק. יש כאלה סמים, אני יודע מה סמים שמירה, אני יודע מה עשה משהו, לא פה העיניים, קשר עין, זה הכי חזק. טוב, אז זה אומר לו עוד דבר. וכתוב שמה, גם יהודה אמר לנפתלי, תקפוץ, תראה כמה שווקים יש במצרים. קפץ, אמר לו, יש 12 שווקים. כל שוק שוק. אמר, מה הבעיה? כל אח לוקח שוק אחד. זה מפגע בודד, יכול להרוס שוק שלם. אז הספר ראה שכבר עוד מעט מחריבים את מצרים, אז הוא התוודה לאחיו. טוב, אחרי זה אומר לו עוד דבר. ויוותר הוא לבדו לאמו, ואביו ואבו. מה זה לאמו? אמו נפטרה כבר. אלא מה? הפשטות לאמו, זה זכר לאמו. יש פה, רש"י אומר, מותו האם, אין לו עוד אח. זאת אומרת, אין, כתוב שמותר לשנות לפני דרכי שלום. אם היה אומר לו, יש עוד אחד שנעלם, אחר, הוא היה לך תביא אותו. עכשיו, זה לא ייתכן. לכן אומר, יותר הוא לאמו, זה זכר לאמו, זה בן רחל. ועוד דבר, כתוב שבנימין היה קופי של רחל, היה דומה לה, כל עוד שהיה מסתכל לבנימין, אומר, זה אמא שלו. זה בדיוק דומה לאמא שלו. אז זה דומה לרחל. טוב. ועזב, טוב, אומר לו עוד דבר, ונאמר, ונאמר לאדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. כן, אז זה כמובן, מי ימות חס ושלום? יעקב, ככה הוא אומר. למה? כי יש הרבה געגועים.
ואומר עוד דבר, אתה אמרת לנו לא תוסיפון, שאף אחד לא יבוא לראות את פניי. לא תוסיפון לראות פניי, הכוונה שמכל ה-12 ספרטים, שום דבר לא יהיה טוב. אחרי זה, יהודה העריך. שמה הוא העריך? הוא העריך לערוך את הדברים. עורך דין, מה עושה עורך דין? הוא הראשון מתחיל את כל הסיפור מההתחלה. מספר אותו ומראה, עכשיו לפנים משורת הדין, איפה אפשר להשחיל פה איזה בקשה, איזה משהו. לכן הוא מזכיר לו פה גם, ואומר אבינו, שובו שיבו לנו מהתוכל. שאנחנו עשינו פה חסד לאבינו, לא היינו רוצים לבוא אליך, אבל מה נעשה? ואני אומר לו את דברי אדוני, את הדברים הכי קשים שאמרת, האדון מלשון קושי, ואת כל זה טוב. אחרי זה, אמר, הכתוב שמה, יש מדרש מאוד מפחיד, שיוסף, תראו, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים, אפילו כחוט השערה. הוא אומר שיוסף הרי נתקצרו, כמה הוא נפטר? בין 110. תמיד אומרים, עד 120, למה לא 120? חסר לו 10 שנים. למה? כתוב רבי ישמעאל אומר, שעשרה פעמים יש בכל התורה, בכל הפרשות, שני הפרשות האחרונות, שבני יעקב אומרים ליוסף, עבדך אבינו, עבדך אבינו. היית צריך להגיד להם, שקט, סקוטו. אני לא מכיר את אבא שלכם, לא... תגידו עבדך. למה אתה אומר עבדך? יוסף, היה לו פה כוונה שהשמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. אז הוא אומר, טוב, התקיים פה הנבואה. אז אפילו שאביו לא השתחווה, אבל הם בשמו, אומרים עבדך אבינו. אבל פה בכל זאת היית צריך לגעור בהם. זה אבא שלך, אסור שמישהו יגיד לאבא שלך בפניך עבד. אז 10 פעמים כתוב עבדך, אומר רבי ישמעאל, השם ירחם, 10 שנים. מה? 5? וזה 5, נכון. המתרגם, יפה, נכון, נכון. אז 10 פעמים נאמר, סליחה, 10 פעמים נאמר. כי יש פה המתרגם, ולא ידע כי המיליץ בנותם. יפה, יפה, כל הכבוד לך. אז הלאה. אז אמרנו, כל הפרשות שלנו, זה מידה כנגד מידה. זה, שימו לב, כל מה שקרה אחד לאחד, מכרו אותו למצרים, ומכרו אותו לעבד, התיקון שיהודה אומר, אנחנו עבדים לפרעה. זאת אומרת, כל העניין הזה, כל הגלגול הזה, תיקונים על גבי תיקונים. טוב, ולא יכול יוסף להתאפק, אז פשוט אומרים, לא יכול יוסף להתאפק, כבר הגיע המצב לשיא, זהו. אפשר למתוח את החבל, אפילו לא עוד 5 דקות. למה יקרה פה אסון עוד מעט? הם השתוללו, הלכו, זה... חייבים פה עכשיו, זה הגיע הזמן. ולא יכול עוד יוסף להתאפק. ואז הוא אומר, ולכל הניצבים עליו, היקרא, הוציאו כל איש מעליי. למה? כי יוסף לא רצה שיתביישו האחים. כמו, בקדוש ברוך הוא שילם את זה גם ליהודה, כמו שיהודה אמר צדקה ממני, ואפילו שתמר, וגם תמר לא רצה לבייש אותו, לאיש אשר אלה לא, נוכי הרע. אז גם פה מידה כנגד מידה, בא יוסף הצדיק, ולא יכול להתאפק לכל הניצבים עליו. הוא אמר, תוציאו את כולם, אפילו פי שהוא הסתכן, כמו שאומר המדרש, היה יכול יוסף להסתכן, ולכן כתוב שמה אבא כהן ברדלה, היה בוכה, כשהיה מגיע בפסוק הזה, אומר, מה יוסף, קטנם שבשבטים, שאמר, אני יוסף, ולא היו יכולים, חייב לענות אותו, כי נבהלו מפניו, כל שכן אנחנו, מה נענה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, שתמיד אומר, אני יוסף, אז ברוך הוא בא ואומר, אני, איפה הייתם אתם עד היום? אני נמצא פה, ויתן את קולו בבכי, והתחיל לבכות יוסף, וישמע בית פרעה, עד כדי כך. ולמה הוא לא אמר, למה אמר להם את זה לאט לאט? כתוב שהוא בהתחלה אמר, יש כמה מדרשים, שהוא נתן להם כמה סיבובים. לא אמר להם ישר שהוא יוסף, אמר להם, הרי הוא מנחש כאילו, איפה שלכם עוד אח, מה עשיתם, אתם פתאום מתחילים להגן על אח שלכם הקטן, ומה זה, תראו, עכשיו כתוב שם עוד דבר במדרש,
שהם לא הכירו אותו, זה פשוט רש"י אומר שהם חתימת זקן, אבל גם זקן, אפשר לזהות, מה אי אפשר לזהות, אבל האמת, הם היו מכסים, האנשים המכובדים, כן, איך? שמה? שבע אנשים בלבד היו יכולים להסתכל על פניו. שאר האנשים עשו. אז גם פה, הוא היה מכסה, שם כמו של כזה על פניו, ולא רואים. וגם הקול שלו היה טוב. הוא מדבר בשפה אחרת, יכול להיות שישתן, זה כבר לבד משנה. אז אמר, אני יוסף. יוסף, כי בהתחלה הוא התחיל לצעוק, אומר במדרש תנחומה, יוסף בן יעקב, אומר, אתם מכרתם את אח שלכם לעבד, הוא נמצא פה. אז אמרו, אז הם היו בטוחים, נכון? אמרו, עכשיו האדון של יוסף, התחיל לצעוק, יוסף בן יעקב, בוא הנה. יוסף בן יעקב, הם היו, נבלו. עכשיו יבוא פה אח שלהם יוסף, איזה סיפור, עכשיו נכנסו פה לתסריט מפחיד. בסוף, אמרה, תדאגו, לא פה, זה אני יוסף. וזה היה הכי נבלו מפניו, זה היה הכי מבהיל. זה כתוב, פרחה נשמתם, וכתוב ברוך הוא יחזיר להם את הנשמה. ברוך אתה, אדוני, לא ינה מלך העולם, שהכל נהיה בדורו. ואז מה הוא מרגיע אותם? דבר ראשון, הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא שלח. כל מה שקרה עד עכשיו, קרה שהקדוש ברוך הוא שלח אותי לסום לכם שהריד בארץ להחיות לכם לפלטה גדולה. אתם תדעו לכם, שהריד בארץ להחיות לפלטה גדולה. זה לא רק אתכם, אני נמצא פה עכשיו בשליחות. כמו שאפשר להגיד לו, מה אתה עושה פה, תחזור. לא, אני כל מה שאני נמצא פה, זה מה שתגידו גם לאבא. אני נמצא פה בשביל להחיות עם רב. יוסף הצדיק הוא צדיק יסוד עולם. מה זה צדיק יסוד עולם? היסוד עומד על משהו. כן, צריך, כשאתה בונה בניין, איפה יש פה מלא קבלנים, נכון? אם אתה לא עושה יסוד, שבוע הבא תמצא את הבניין שם, מקום אחר. אפילו מבנה יביל, צריך איזה יסוד שיתפוס אותו. כי אחרת זה זז. אז היסוד של העולם זה יוסף הצדיק. יוסף אמר להם, תשמעו, אנחנו נמצאים בכזאת ארץ טמאה, ולכן הוא דווקא אמרנו, נראה, הוא שלח אותם לארץ גושן, כזה מקום גרוע, שאין פה ברירה, אני חייב להיות פה. כי אם אני לא אהיה פה, העולם נופל. מצרים זה כמו אז אמריקה, היא מחזיקה את כל העולם כלכלית. עכשיו אני פה היסוד, אני חייב, אני יוסף. אני פה היסוד, מידת היסוד, אני חייב להחזיק פה את מצרים. כי אם אני אצא מפה, אין מצרים. עכשיו לכן כתוב הרבה בספרי החסידות בעיקר, שהוא שלח אותם. מה? זה פלא פלאים. פלא פלאים, מה? כל התוכנית הזה, היה ידוע שהוא יהיה מלך וזה, הם לא הבינו אחים שזה... לא. בהתחלה הם לא הבינו, הם אמרו הפוך. הוא עכשיו, יש לו פה תוכניות לשלוט, אבל זה לא נכון. הוא לא הכי לא ראוי שיכול להיות. אף פעם לא רואים. אפילו יכולים לשבת צדיקים, ולא לראות אחד את השני. זה הבעיה של עם ישראל. לכן אומר רבנו אחידה, שדווקא בשבועות האלה, בפרשות האלה, אנחנו צריכים כמה שיותר לתקן בינינו את אהבת אחים, שלא יהיה שנאת אחים. כי בדרך כלל אנשים לא אוהבים אחד את השני לשם שמיים. כי הוא לא מתאים, הוא לא ראוי, הוא לא צודק. והכל לשם שמיים, ולא יודעים שזו הטעות הגדולה. פה נמצא זו טעות עצומה. לכן בא יוסף ושם את אחים שלו, בוא נסיים בזה, איפה שם אותם? בארץ גושן. כי ארץ מצרים, ארץ טמאה. כמה שיותר בפנים, יותר, יותר עמוק, יותר טמא. לכן גושן, משון גש, נא, גוש נא. נא, זה אמרנו, זה שם של תפילה, שם של רחמים. אפשר לגשת ברחמים לגושן, שם הגש, נא. לכן כתוב, רמב״ם אומר, כתוב שיש, זה גם ידוע, שבין עולם הזה לעולם, זאת אומרת, בין גן עדן לגיהנם, יש ממש קליפת השום, משהו דק. אותו דבר, ארץ ישראל למצרים גם מאוד דק מאוד. היא סמוכה, הארץ שהכי סמוכה לארץ ישראל, נמצא דרום, מצרים, עד היום. מה זה מצרים? יש מחלוקת בראשונים. לפי הרמב״ם, זה וד אל הריש. אתה היית שם הפעם שמי? לא. לא הלכת לאל הריש, זה כולה נחל דק מאוד. אז לפי הרמב״ם, לפני אל הריש, זה ארץ ישראל. אחרי אל הריש זה מצרים. לפי ראשי, בכמה מקומות, זה הנילוס.
יש גם, מדברים הרבה, יש ביניהם פער של כמעט 400 קילומטר. אבל מה זה הנילוס? הוא היה לו, זה דלטה, זה, יש לו הרבה שלוחות. אז היו שלוחות, יש עוד איזו שלוחה אחת גדולה שהתייבשה. כולם, גם החוקרים אומרים. אז זה, זה פחות או יותר האזור של מצרים. אבל, ולמה כל זה? כי בין הקודש לחול, זה ממש כחוט השערה, אין פה הרבה. אין הרבה זה. לכן אנחנו אומרים כל יום, פעמיים ביום, אני, השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, למה? להיות לכם אלוקים. אנחנו צריכים לדעת שיצאנו ממצרים, ירדנו למצרים, למען החיות עם רב. ואפילו בזמן יעקב, אבינו ידע שהארץ הזאת מקולקלת, לכן יוסף שלח לו יין שדעת זקנים, נוחה ממנו. אני לא התקלקלתי, אני שייך, אני זקנים. זה מזמן אברהם אבינו, זה משהו אחר. לכן דעת זקנים נוחה ממנו. ואנחנו לא התקלקלנו במצרים, לכן אנחנו מתפללים כל היום, מתפללים ומברכים על יציאת מצרים. אני אתנצל שאני צריך לצאת, ויש פה, יש פה את, את החכם, רבי, רבי אברהם זרביב, רבי אברהם, עלי בכבוד, וחרי זה גם יהיה לכם פה עטרת נדרים, ואני אצטרף איתכם מרחוק בעזרת השם. טוב, אמן ואמן, תודה רבה, ויהיה רפואה שלמה למור הבא.